שלום, תודה שחזרתם אליי, כי היום אנחנו נשלים את התהליך שהתחלנו בשיעור קודם. שיעור קודם דירגנו, הפעם נקנן. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם, בשיעור קודם הדגמנו איך לדרג מטריצה על מטריצה 5/6. אחרי שדירגנו את המטריצה, אנחנו נוכל לקנן אותה. מזכירה לכם, מטריצה קנונית היא קודם כל מדורגת, לכן קודם נדרג, אחרי זה נקנן. אז הנה המטריצה שהייתה לנו. זוכרים? זו הייתה המטריצה המקורית שממנה התחלנו. ביצענו פעולות אלמנטריות על השורות וקיבלנו מטריצה מדורגת ששקולת שורות למטריצה המקורית שלנו. וזו הייתה התשובה שקיבלנו. עכשיו שימו לב, זוכרים איך ביצענו את התהליך. התחלנו מהאיבר המוביל שנמצא בפינה השמאלית למעלה, ולאיזה כיוון הלכנו? נכון, למטה וימינה. מה אנחנו נעשה עכשיו? עכשיו אנחנו נתחיל מהפינה הכי ימנית למטה. ולאיזה כיוון נתקדם? אין לנו הרבה ברירות, נכון, אנחנו נטפס כלפי מעלה בשביל לאפס. נכון, קודם ירדנו ועכשיו עולים, זה באמת נכון. אנחנו עושים את זה הפוך על הפוך, מיד אני אראה לכם. אז הנה הרעיון שמסתתר בכינון. נבצע את אותם שלמים, אבל במקום לבחור איבר מוביל משמאל, לאפס באמצעותו כלפי מטה ולהתקדם לאיבר המוביל הבא למטה וימינה, אנחנו נעשה את זה הפוך על הפוך. נתחיל באיבר המוביל הכי תחתון מצד ימין, נאפס כלפי מעלה, ולאיזה כיוון נתקדם? נכון, אנחנו נעבור לאיבר המוביל הבא שנמצא למעלה יותר ושמאלה. אבל הפעם נזכור שהאיבר המוביל חייב להפוך להיות אחד, כי במטריצה קנונית אנחנו חייבים שאיברים מובילים יהיו שווים לאחד. בדירוג זה לא היה קריטי, בכינון זה יהפוך להיות קריטי. אז תזכרו, זוכרים מה הדוגמנית אמרה לנו, איך אנחנו מדרגים? זה הכיוון שבה אנחנו יורדים. ועכשיו היא גם תראה לנו איך אנחנו מקננים. נכון, הפוך על הפוך, מתחילים לטפס מהפינה הימנית כלפי מעלה. תזכרו את זה, אלה הכיוונים שאיתם אנחנו נזרום. אז בואו נסתכל על שלבי הדירוג ונתקן אותם שיהפכו להיות שלבי הכינון. אז שלבי הדירוג הופכים לשלבי כינון. אז מה השלב הראשון בדירוג היה? מתחילים מהעמודה הראשונה משמאל ששונה מ-0, זו שהייתה בפינה שם. מה אנחנו עושים עכשיו? הולכים לעמודה האחרונה משמאל. לא לוקחים את הראשונה ששם, לוקחים את האחרונה, כלומר הראשונה מימין. מומלץ שהאיבר המוביל יהיה שווה לאחד. הפעם זה לא מומלץ, הפעם חובה שהאיבר המוביל יהיה שווה לאחד. למה? כי בקנונית האיבר המוביל הוא אחד. באמצעותו ורק באמצעותו מאפסים כלפי מטה. זה היה בדירוג. מה אנחנו עושים עכשיו? מאפסים כלפי מעלה. את כל האיברים כמובן שנמצאים מעליו. שלב 4 לא משתנה. גם הפעם שורה שעסוקה בלשנות שורה אחרת, לא נטריד אותה, אסור לגעת בה. ושלב 4. בשלב, 5, אנחנו עוברים לאיבר המוביל הבא בתור. מה היה בדירוג האיבר המוביל? מטה וימינה. מה יקרה עכשיו? מעלה ושמאלה. ובשלב 6 חוזרים על התהליך החל משלב 2 עד לקבלת מטריצה לא מדורגת. הפעם זה יהיה מטריצה קנונית. נחזור לשלב 2, נתפוס את האיבר הבא בתור, נאפס כלפי מעלה. נתפוס את האיבר הבא בתור, נאפס כלפי מעלה. בואו נראה את כל זה קורה במטריצה שלנו. אז בואו עכשיו נקנן את המטריצה שלנו. מזכירה לכם, קודם מדרגים, אחרי זה מקננים. ניישם את השלבים שראינו. אז מה הדבר הראשון שעושים? לוקחים את האיבר המוביל שנמצא בפינה הימנית למטה והופכים אותו לאחד. במקרה שלנו, R4 מקבל חמישית R4. והנה ה5 הפך לאחד. מה עושים עכשיו? לוקחים את האיבר המוביל ורק באמצעותו מאפסים כלפי מעלה. את -4, את 10 ו-12. מהן הפעולות שיעשו את זה? הנה, R1 יקבל R1 ועוד 4, R4. R2 יקבל R2 פחות 10, R4. ו-R3 יקבל R3 פחות 12, R4. מה אנחנו נקבל?
הנה התוצאה. שימו לב שיש לי כאן אפסים, לכן כל המספרים שהיו לי כאן עובדים מול אפסים, לא השתנו. רק אלה שהיו מעל האיבר המוביל הפכו לאפסים. במקרה הזה כל השאר נשארו כמו שהיו. זהו, מה השלב הבא? אנחנו מתקדמים, כמובן, שמאלה ולמעלה. לכן האיבר המוביל הבא שאיתו אנחנו נעבוד הוא מינוס 4. פעולה ראשונה, חייבים להפוך אותו ל-1. הנה, מינוס רבע, R3. עכשיו מקבלים 1 במקום המינוס 4 שהיה, ו2 במקום המינוס 8 שהיה. מה נעשה? נבחר את האיבר המוביל, ורק באמצעותו נאפס כלפי מעלה את 3 ואת 2. מה הפעולות שעושות את זה? נכון, R1 יקבל R1 פחות 3, R3, ו-R2 יקבל R2 פחות פעמיים R3. נבצע את הפעולות, והנה המטריצה שקיבלנו. הנה האיבר המוביל, אלה התאפסו, שימו לב שהפעם עבד ה-2 מול 2, לכן ה-2 שכתוב כאן הפך למינוס 4. רק איפה שיש לי איברים מובילים, והאפסים שבאים מצד שמאל, לא משפיעים על האיברים שמעליהם. אבל מה שקורה מימין, זה כבר אין לנו כל כך שליטה. טוב, מה הדבר הבא? הצעד הבא יהיה לקחת את האיבר המוביל בכיוון שלנו שאומר שמאלה ולמעלה, להפוך אותו ל-1. אנחנו נחלק את R2 ב-2 ונקבל 1 במקום ה-2 ושאר המספרים תוקנו בהתאם. עכשיו ניקח את האיבר המוביל ובאמצעותו, ורק באמצעותו נאפס כלפי מעלה את 1. מה הפעולה שתעשה לנו את זה? נכון, R1 מקבל R1 פחות R2, והנה קיבלנו מטריצה קנונית. נכון. למה היא קנונית? שוב, בואו נבדוק את עצמנו שלא טעינו. מסמנים את האיברים המובילים, הם באמת כולם שווים ל-1, וכשהם מסתכלים למעלה ולמטה, מה הם רואים? רק אפסים. ולא לשכוח, האיברים שאין להם בעמודה איבר מוביל, אין לנו שליטה עליהם. אנחנו לא יכולים לקבל קנונית ולהכריח את אחד המספרים האלה להיות משהו כרצוננו. ברגע שקיבלנו קנונית, זהו. מה שיוצא בעמודות של ללא איבר מוביל, זה מה שאמור לצאת, כי קנונית יש רק אחת. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נתרגל קצת את הדברים האלה ונראה עוד משפט חשוב שקשור למטריצות שקולות שורה. תודה רבה לכם.